סטארט-אפ שגדל הוא מאוד מאוד משתנה לאורך השנים, אז זה מאוד מעניין להסתכל על סטארט-אפים בשלבים ראשונים ואחר כך בשלבים מתקדמים. זאת אומרת, סטארט-אפ שיש לו 2 עובדים, 2 פאונדרים, שגדל ל10 עובדים, יש לו אתגרים מאוד מסוימים, הרבה פעמים טכנולוגיים, מוצריים. סטארט-אפ שגדל מ10 ל50 זה כבר שלב טיפה אחר, פתאום אתה מתחיל לעבוד בצוותים, סיפור שונה לחלוטין. 50 ל200, עולם שונה לחלוטין, 200 ל1000, עולם שונה לחלוטין. כל מי שעבר את המסע הזה מכיר היטב את הדברים, זה דינמיקה מאוד מעניינת. אז האתגרים הם מאוד מאוד שונים. אנחנו מדברים היום על execution, על העולם האופרציה יותר. ובעולמות האלה אפשר לחלק את זה ל4. אני בדרך כלל אוהב לדבר על סטול, על כיסא בר עם 4 רגליים, שעליו ניצבת החברה. ושם אנחנו מדברים גם על מבנה, structure, מי עושה מה בחברה. החלק השני זה בעצם תהליכים. גם בסטארט-אפ של 15 אנשים יש תהליכים, הרבה. הזרוע או הרגל השלישית זה כל מה שקשור למערכות ואוטומציה. והזרוע הרביעית שאני בדרך כלל אוהב לדבר עליה זה דאטה, ריפורטינג ומדידה. זאת אומרת, אם אתה חושב על החברה שלך דרך העדשה של 4 הזרועות האלה או 4 הרגליים האלה, אז אתה די תענה על כל השאלות שקשורות לאופרציה וסקייל. אם אתה לא מגדיר מי עושה מה בצורה מאוד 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 ברורה, אז או שדברים מסוימים ייפלו בין הכיסאות באופן טבעי, או שדברים מסוימים יקרו באופן כפול, ובדרך כלל לא אותו דבר, והגופים משונים או אנשים שונים ירוצו לכיוונים אחרים. אחר כך זה נכנס למבנים ארגוניים גם. אני רוצה להקים צוות account management. מה זה account manager? מה הוא עושה? ואיפה הוא? תחת המחירות? או הוא תחת ה-customer success? או אולי זה בכלל גוף נפרד? מה היתרונות ומה החסרונות? כל מקום שתיגע בו בארגון, אני יכול להציע התלבטויות. למי מדווח ה-HR? ל-COO או ל-CEO? האם אני צריך VP HR עכשיו? אני 3 אנשים. כדאי? אולי כן, כי אני הולך לגייס 15 אנשים. מחירות. האם לבנות את הארגון במבנה אזורי, שיש לי מנהלי האזורים, או שמבנה גלובלי, שבו יש לי מישהו גלובלי שמנהל כל תחום, ויש לו ראשי צוותים בתוך האזורים. אז בעצם בכל מקום שלא תיגע בארגון, יש כל מיני סוגי מבנים אפשריים. מה שצריך לדאוג זה שההחלטות שאתה מקבל יהיו החלטות אקטיביות, ולא שבמקרה תזרום לשם, ולשמור על קונסיסטנטיות, לנסות לשמור על קונסיסטנטיות. זאת אומרת, אם החלטתי על מבנה של אזורים, בוא ננסה לשמור על זה across the board. אם החלטתי על מבנים גלובליים, אולי בוא ננסה לשמור על זה across the board. ואם לא, אז בוא נדע לוודא שאני לא מייצר frictions בין כל המודלים השונים. על ידי עוד פעם, roles and responsibilities, dotted line, מבנים מטריציונים וכו'. בדרך כלל כשאני אומר תהליך, אנשים מגלגלים את העיניים, אומרים, לא, מה פה תהליך? אנחנו חברה קטנה. אבל גם בחברה קטנה, כשמתחילים להיות 15 איש, פתאום יש 3 אנשים במוצר ועוד 4 מפתחים, ו2 אנשי CS ו3 אנשי מחירות. בעיה של חוסר תהליכים זה א', כשיש חוסר הבנות, כי אני לא יודע מי עושה מה. 2, אני כל פעם ממציא את הגלגל מחדש. אנחנו כולנו מעסיקים ועובדים בצוותים של אנשים חכמים ומקצוענים. אנחנו רוצים שאת החוכמה ואת הקריאטיביות שלהם ישקיעו במקומות שעוד לא פתרנו. עכשיו, אם כבר פתרנו ויש לנו best practice לשחרור גרסה, לגיוס, לשחרור עובד, להרמת איבנט פנים ארגוני, לא משנה, יש לי איזה best practice. בוא נתעד אותו, נרשם אותו על פתק, לא חשוב כאילו, ונדע איך זה קורה, ובפעם הבאה שאנחנו עושים אותו, נעשה אותו דבר, ועוד פעם אותו דבר. ואז נראה שמשהו לא בסדר, נשפר, ואז נעשה אותו דבר. ככה אתה מייצר מכונה ולא קבוצה של אנשים שמנסה לעשות הכל הכי טוב. אם אני מנהל דומיין מסוים, אני באותה חברה של 15 איש, 15 אנשים, אני ה-VP פרודקט, ויש לי 4 אנשים. עכשיו אני מתחיל להוציא גרסאות פעמיים ברבעון. אז בפעם השלישית שאני אשב בישיבה ואגיד לאנשים, טוב, זה מה שאנחנו עושים, אני באופן טבעי ארשום את זה במסמך וורד, נכון? לצורך העניין. ובפעם הבאה אני אגיד לכולם, תסתכלו במסמך וורד. עכשיו, כשיבוא לי העובד החמישי, ואני ארצה ללמד אותו שחרור גרסה, אני אגיד לו, תקרא. אני לא צריך עוד פעם להגיד את זה.
עכשיו, זה הולך ומסתבך כמובן, נכון? 15 אנשים זה דוגמה קלה לעשות עליה פושבק. אבל מה קורה כשתהיה 100, ויש לך פתאום אנשי מכירות גם ביפן ובארצות הברית, והם כולם צריכים להבין איך תהליך כזה או אחר עובד, ופתאום יש לך 3 מגייסות, שמגייסות ב3 מקומות שונים, ואתה רוצה שיעשו את אותו תהליך, אבל פתאום גם יש להם ממשקים. פתאום יש לך איש IT שצריך לקבל ממנה איזה תקשורת סביב התהליך הזה. איפה זה יושב? מי יודע מה עושים? חייב להיות מתועד. לא אומר שכל דבר צריך לתעד, ולא אומר שצריך להיות קורפורט, ממש לא. זה להפך, זה מכשיר להיות לין ודינמי ואג'ילי ולא הפוך. במקום לעשות תהליכים ידניים, ולעבוד עם מחברת וזה, או אחר כך במסמכים, להתחיל להכניס מערכות שתומכות. היום לכל דבר יש מערכת רלוונטית. כשמתחילים להיות תהליכים מורכבים בתוך חברה, אפרופו הנקודה הקודמת, צריך מערכות תומכות. בואו ניקח דוגמה, Go to Market Organization. אז יש לך כמה אבני יסוד. זה מערכת CRM, כי באיזשהו שלב אי אפשר לנהל את זה יותר באקסל, ואי אפשר לקבל forecast או לקבל visibility. זה בדרך כלל מתחבר גם למערכת מרקטינג אוטומיישן, נכון, שנכנסים הלידים פנימה, נרצ'רינג, אחר כך זה עובר ל-CRM, ואז מתחילות אינטגרציות גם. בדרך כלל גם יש מערכת, אם יש לך גוף BDRים, שאתה עושה Outbound, יש מערכת שמנהלת את הפעילות שלהם. בסדר, אז זה נגיד איזה שלישיית בסיס, שאם אתה רוצה להריץ גוף Go to Market ומחירות, אתה חייב לנהל את ה-Inbound שלך, אתה חייב לנהל את ה-Outbound שלך, ואתה חייב לנהל את המחירות איפשהו. באיזשהו שלב זה לא עובד. אחרי אתה לא יכול לשלוח מג'ימייל מיילים ל-Outbound. הזרוע האחרונה היא לא רק דאטה מבחינתי, היא נתונים, דאטה, מדידה ודיווח. זה התשובה השלמה. זאת אומרת, ככל שאני גדל ומתפתח, יש לי יותר נתונים על אופן ההתנהלות שלי, אבל עוד לפני זה, כדי שאני אדע מה לעשות איתם, אני חייב להגדיר לעצמי מה נחשב הצלחה. אם זה 10 מחלקות, שבכל אחת מהם יש 4 רולים שונים, זה כבר מתחיל להיות מורכב. מה ה-KPI הנכון? מה ה-KPI שהוא טופ KPI, שהוא התוצאה הנדרשת, שאם אני אגיע אליה הכל יהיה טוב, אבל מה הנגזרות השניות והשלישיות? מה ה-leading indicators, מה שנקרא. זאת אומרת, זה בסדר להגיד $1,000,000 בסוף השנה כיעד מחירות. איך אני יודע במרץ אם אני בכיוון? מה יעדי משנה? מה ה-leading indicator? אולי אם יש לי win rate נמוך מדי, זה אומר לי שמשהו לא בסדר ותהיה לי בעיה בהמשך. הלייר הבא זה איך אני באמת אוסף את הנתונים, לא תמיד טריוויאלי. יש לי עשרות מערכות, מאות אנשים אולי, מאיפה אני מביא את הנתונים, ובסוף מה מנגנוני הדיווח שלי. מה זה? זה מישהו כותב אימייל, זה ריפורט אוטומטי שיוצא ממערכת, הוא יוצא בחודש, הוא יוצא פעם בחודש, הוא יוצא פעם בשבוע, יש המון שאלות, וקל מאוד לטעות בדברים האלה ולהגדיר אותם לא נכון, או להוציא אותם לפועל לא נכון. אני ראיתי חברות שיש לך באינבוקס כל יום 50 ריפורטס. אתה יודע מה אנשים עושים? דילית על הכל. שום פיסת אינפורמציה רלוונטית לא מגיעה לאף אחד. יש פה המון שאלות רלוונטיות לאיך אני עושה את זה, כדי שזה באמת יעבוד, כי זה לא לשם שמיים. באיזשהו שלב, execution הופך להיות הדבר המרכזי בחברה. זאת אומרת, בעוד שבהתחלה ה-product market fit הוא קריטי, והוא תמיד קריטי אגב, אבל הוא הבסיס שעליו אנחנו יושבים, אבל בוא נגיד שיש לנו product market fit, ובוא נגיד שיש לנו מוצר good enough כדי ללכת איתו למרקט. וכמובן אנשים, אחרי שני הדברים האלה, אני חייב execution. execution טוב הופך חברות סבבה לחברות מדהימות, ו-execution רע יכול לקחת חברות עם מוצר מעולה ואנשים מעולים בתחומם, לחברות שמתפרקות ונשברות. זה קורה כל הזמן. ואם אתה לא בטוח שאתה יודע לעשות את זה, תעזר. ואם אתה כן חושב שאתה יודע לעשות את זה, אולי תיקח את זה עליך, והשותף שלך יעשה את הדבר השני. מישהו צריך to own את הדבר הזה בתוך חברה שהיא בסקייל מטורף, כמו שאנחנו חווים בסביבה של סטארט-אפ. ממש מוצלח. יאללה, עכשיו נספר בדיחות. טוב, מגניב.